אהלן, בואו נדבר על בעיות חפיפה. בעיות חפיפה אנחנו נידרש למצוא או להוכיח האם קיימת חפיפה בין קבוצות שונות של נתונים שיופיעו לנו בשאלה, ובואו נתייחס ישר לדוגמה שהעליתי על הלוח. יש לנו כיתה עם 20 תלמידים. נתון לנו שמתוך 20 תלמידים ל-12 יש חולצה כחולה, ולעוד 8 תלמידים יש כובע אדום. בבעיות חפיפה אנחנו נידרש להחליט, או שוב, להוכיח כמה לכל היותר תלמידים יש להם גם כובע אדום וגם חולצה כחולה. אולי כמה לכל הפחות תלמידים יש להם כובע אדום וחולצה כחולה. כלומר, אנחנו נדרשים לשחק פה עם ערכים של מינימום חפיפה בין הקבוצות או מקסימום חפיפה בין הקבוצות. ואנחנו נחלק את השיעור הזה לשלושה חלקים. אחד, מציאת החפיפה המקסימלית לכל היותר בין הקבוצות. החלק השני, מציאת החפיפה המינימלית לכל הפחות בין הקבוצות שיהיו לנו. ובחלק השלישי, שאלות קצת יותר מתקדמות, שבהן בגוף השאלה כבר נתונה לנו החפיפה, ואנחנו צריכים לשחק עם הנתונים ולהידרש למספר כיוונים. אנחנו מתחילים מחפיפה מקסימלית בין קבוצות, ואני רוצה להסביר לכם את זה בעזרת ציר פשוט. נניח, ויש לנו פה מקום לסדר את כל 20 התלמידים שיש לנו בכיתה. ואני מנסה להגיע לחפיפה מקסימלית, לבדוק מה המקרה הקיצוני שיכול להיות של חפיפה בין שתי הקבוצות, ואני מבקש מכל החבר'ה עם החולצה הכחולה, בואו בבקשה, תעמדו בצד הזה. אז הם נעמדים פה 12, ככה, קצת יותר מחצי עשיתי, ולאחר מכן אני מבקש מכל מי שיש לו כובע אדום, בוא גם תעמוד פה. מה שאנחנו יכולים לראות, אם עכשיו פה אנחנו מציגים בצבע אדום את 8 התלמידים שיש להם כובע אדום, אני יכול לראות שבמקרה הכי גדול אני יכול לייצר חפיפה בין הקבוצות, שהיא בעצם פשוט כגודל הקבוצה הקטנה מבין השתיים. ומה הכוונה? הכוונה היא מקרה שבו כל 8 התלמידים שיש להם כובע אדום, יש להם גם חולצה כחולה. עכשיו, למה לא יכול להיות לי בעצם יותר משמונה תלמידים שמקיימים את שני הנתונים? כי המקרה הזה כבר לוקח בחשבון את המצב שבו לכל השמונה הללו יש גם את המאפיין של הקבוצה הגדולה יותר, כלומר של החולצה הכחולה. לא יכולים להיות 9 תלמידים כאלה, כי יש בסך הכל 8 עם כובע אדום. אז בואו נסכם את זה ונראה שאלה לדוגמה. כאשר אנחנו נדרשים למצוא חפיפה מקסימלית בין קבוצות, חפיפה בדרך כלל תאופיין על ידי המילים לכל היותר או חפיפה מקסימלית, אז חפיפה מקסימלית בין שתי קבוצות היא פשוט כגודל הקבוצה הקטנה בין השתיים, וזו ההוכחה הגרפית של הנושא הזה. בואו נראה שאלה לדוגמה. אוקיי, בואו נקרא ביחד את השאלה. אז אומרים לנו שבמגרש החנייה 110 מכוניות, מהן 40 מקולקלות ו-60 שאינן לבנות. כמה מכוניות במגרש החנייה לכל היותר הן מכוניות לבנות שאינן מקולקלות? אז בואו נעשה קצת סדר בנתונים. קודם כל, השאלה באמת אמרה לנו, עשתה שימוש במילים לכל היותר, וזה אומר שאנחנו צריכים למצוא פה חפיפה מקסימלית בין הקבוצות בשאלה. יש פה סיבוכונצ'יק קטן, שבנתון בשאלה עצמה מספרים לנו על 60 שאינן לבנות, אז זה מתוך 110 מכוניות, עם 60 שאינן לבנות, אז מספר המכוניות הלבנות, בואו נרשום לנו אותו פה בצורה מסודרת, זה יהיה 50 מכוניות, ואם בשאלה נתון לנו ש-40 מקולקלות, שוב 40 מתוך 110, זה אומר ש-70 אינן מקולקלות. עכשיו, מכיוון שנוסח השאלה שלנו הוא לכל היותר, אנחנו זוכרים לכל היותר חפיפה מקסימלית בין שתי קבוצות נתונות, תמיד כגודל הקבוצה הקטנה מבין השתיים, במקרה הזה תשובה מספר 3, והמשמעות היא שבמגרש החנייה לכל היותר 50 מכוניות לבנות הן גם מכוניות שהן לא מקולקלות.